500 אנשים, לאלפים, הייתי יוצא לשווק להם את הציפורים שלי. מה שם המקום? מקום? ואינך יודע את שמו? שם המקום בו נולדת? מה שאני יודע, שפה בקרבה יש כביתה עם גג מקש, המגן עליי מפני גשם ופה. ממה חי? ואוכל ושתייה, כמו כל בן אדם. מי נותן לך מזון ומשקה? אוכל ושתייה, את זה אני מקבל בעד הציפורים. רק ציפורים? כן, בעד הציפורים. אני נקפיץ ציפורים בשביל מלכת תורת הכוכבים, ואותנת על השליחות שלה, שלושת הגבירות. הן באות יום לוקחות את הציפורים שלי, מביאות לי במקומם אוכל ושתייה בעד הציפורים. רק ציפורים? כן, בעד הציפורים. פפגנו! מי הן דברות אלה? בעצם אני לא יודע. אני יודע שהן באות יום לוקחות את הציפורים שלי, מביאות לי במקומם יין, עוגות דבש ותאנים. פפגנו! אל תשאל את אלה, אתה רואה שכבר צבוע לא טוב. כן, מי רוצה היפות והטובות? פפגנו! מה עשית יום שהן כל כך מרוגזות עליי? הנה הציפורים של הגגים שלכם, הנה איפה. ועל כך תקבל את צרך היום. במקום יין, מים נקיים וטעימים. במקום עוגות דבש, את האבן הגדול. ובמקום תאנים, את המנעול הזה על פיך. אם תרצה לדעת על מה ולמה קיבלת את שכר זה מהמלכה, אני. מי לחם בלחץ זה ומי ניצח אותו? אתה? ובכן מי? אנחנו איש צעיר. אנחנו שחררנו אותך. המלכה מוסרת לך בתמונה זו. הבטחה. ואת השאר תשמע מהמלכה עצמה. יהיה שלום. שלום גם לך, בירו רגע נחשים. נהנה מהמנה המיוחדת של היום. בתיאבון. יש לו כוח כסף. האם זו נערה או בת יחיד? רבות ביקרתי בחצרות העצירים ולא מצאתי יופי כה מושלם. תמונה זו דוברת אליי כמו מדינה מוכרת ולא מוכרת. עיניים מציגות לה, אך מבט עיניה חודר אל תוך דמי וממלא אותי. האם זאת אהבה? לא ידעתי כזה מסלם שווא. ויש עיניים מוכנים כמו התמונה הזאת. את כל חיי הייתם לראות עיניים אלו חחוץ, ולא שנייה אחת של אושר. אנא תכרז נסיך צעיר, גרש הפחד, קרא לחמלה, אנא תראה בי מלכה, ראה בי אם, אשר ליבה נשבר. מה זו? היא ביתי, פמינה, מיכני. בשבי, הנורא ברודנים, בן בליעל, זרסטרו, לקח אותה ממני, היא מתענה בכך. אם צוענה, היא תהיה שלך, שלך תהיה גם ממלכתי, ממלכת הלילה, ועולמות הכוכבים הרחוקים. וכתר הלבות שלראשך, שלך יהיה, ושל ביתי פמינה, אתה תנקום נקמת לב ונשבר, על היסוד אחרי בתחלות זרסטרו, תשמיד אותו, את כהניו, את תורתו. איך הם צוענה? הביאו את החליל. זהו חליל של קסם. צלילו יוביל אותך אל ביתי פמינה. מנגינתו תוביל את פמינה אליך. תנו לי את החליל. עוד לא. לא תצא לדרך בטרם מזרתיך. זרסטרו, ערומו כנחש, ונורות הסכנות,
אשר אורבות לך בדרך, אם טובעת בתאומות. אמות למען פמינה, אך אהבתי תוביל אותי בדרך הנכונה. תנו לה תחליל. פעמוני קסם אלה יעזרו לך בדרכך.
תמיד. כל עוד אני שומע עלייך, לא תימלטי. זרז פה הגדול ידע לפעול רק שומר שממנו איש לא ימלט. זרזת הוא טוב, מבין וסולח. על כן הוא שם אותי כאן, ואני רע ומציית, ואת כאן בידיי. אתה אכזר. זאת אני אוהב לשמוע. אכזר כמו שטן. עוד יותר טוב, את מחמיאה לי, ואת תישארי כאן בידיי. למה זרזת גזל אותי מימי? כך הוא רצה, ולי זה מספיק. כל עוד אני שומע עלייך, דבר לא מפחיד. מה זה? זה השטן בעצמו! הצילו! רחם עליי! זרזת! הצילו! זרזת גדול! למה מפחדתי כל כך? יש כל מיני ציפורים בעולם, גם מוזרות. אז למה שלי גם בני אדם מוזרים? אבל כאן נראה משהו יותר מוכר. מי אתה? פפגנו. פפגנו? היא סיפרה לי עליך. אמך היא מלכת הלילה עבורת הכוכבים? כן, אני. אתה ראית את מי? ראיתי? אני? לא. ואת רואה שאני עוד חי. וכן את אומרת שאת תקדם, לילה, את זאת תוכל לבדוק מיד. עיניים שחורות, נכון. שפתיים אדומות, נכון. שיער בונט. מדויק, הכל נכון. רק ידיים, רגליים וגוף באמצע, ולך יש ידיים, רגליים וגוף באמצע. וגם על התמונה אין. רק ראש. דיוקני, עם מי נדמה לך התמונה הזאת? דולי, פרק האיש ששמו הנסיך במקצוע תמינו. או להפך. אמך שלחה את התמונה ובלי שצריך לשחרר אותה, והחלטת אותה גם להתאהב בה. או להפך. נראה לך את התמונה? כן, דולי כבר לא נפוצה, כי את כבר אצלו בלב. הוא אוהב אותי? כבר אמרתי. נאה. אני חושב שכן. חושב? מה את רוצה ממני? אני מוביל בציפורים. הוא בוודאי נאה. הוא יבוא? הוא היה צריך להיות כאן לפניי. עליי ציבור ללכת אחריו. איך תסמוך על האדונים האלה? פפגנו הולך אחרי נסיך תימינו, פפגנו פה, ואיפה תימינו? הוא יבוא, ואז השתכן. לו היה פה כאן. את עוד לא ראית את כבר מתגעגעת? אני מרגישה שהוא האיש. לך בפגן. יש לו בפגנה? לא. לך מתגעגע? מתגעגע? משתגע. אני לבד מצחיק בפגן. כל מהשבי שהיא לא הייתה לי שחר נפלא. איך יצא מהשבי? וכך צריך לדאוג על נסיך. אני רק משרתו.
מאחורי שערים ועמודים אלה ודאי שוכרים רק התבונה, העמל, האומנות. כבודו נחזר לא יתקן לכם קודש. לי הוא זרס, רק אומץ אמרו השלושה. אחדור לך על זה. חזור! חזור! לאן עזר הנועד? מה אתה מחפש בהיכלנו? אתה זרסת לו? אנחנו מכהניו, מה הביא אותך? האהבה שלי נגזלת ואהבתי אני. אינך בא בשם האהבה, אתה בא בשם הנקמה והשנאה. שנאה לעולם אכזר וחסר לב. וזה לא תמצא במקדש השם. לא זרסת שלט בכם? אכן, זרקנו. השנאה עליו מביאה אותי. אינך יודע את זרסטרו, מדוע אתה שונא אותו? הוא גזל בת מהם. אכן, פרינה והדר. רק כבודה, אכזר יגזול בת מהם. שמר מהקליפה, חתור אל התור, ישמר מחרצת דין, למד לראות. דבריך סתומים. עוד תמיד. מתי? בקרוב או לעולם לא. זה היה חיי הכסף של אמי. האם הוא בידי תמינו? כן, תמינו. בואי נתחיל. או פפגנו, בקרוב אראה את תמינו. אם נעמוד לדבר ככה, לא תראי אותו לעולם. עכשיו צריך לדבר מעט ולרוץ. אוקיי, השאלה אם היא רץ יותר מהר. בתים מסוגר. רוח רציתם? ממנוס תטוס? אף אחד עדיין לא הצליח לברוח ממנוס תטוס. זרס רוע גדול לשפוט אתכם, ואני עבדו הנאמן, אבצע את פסק הדין. תמינו בקרוב, ואנחנו אבודים. עוד לא. מי שמעז יכול לזכות.
משונה זו נשכה ידי מלכתה ישחרר אותה. אך עבדך עמד על משמר. נאסטרו דורך עצמות המוסטטוס כפתור. הניחו אותי לבדי עם פמינה. אדוני. הניחו אותי לבדי. הסיפור השואה הזאת קרה בה וגבה. עוד מישהו כזה בגנו. יצא אותו. ולספרים ידי זאסטרו. מונוסטטוס! כיצדך, אדוני. הטל כל עונש עליי זרסטרו, פפגנו אינו אשם. אני רציתי לברוח ולחזור אל אמי האומללה. אני יודע, פמינה. לא אוכל לשבת בשלווה בגנים יפים אלה, כשלב אמי נמק בצער. ובמחשבות נקה. מדוע גזלת אותי מאמי? למענך, פמינה. למעני? אם אתה מרחם עליי, החזר אותי אליה. לא, פמינה. לא אוכל להשיב אותך אליה. מדוע? כי אין. היא מלכה. היא מולכת בממלכות הלילה, בהם המלחמות, הנקם והשלם הם חוק עליון. במלחמות באש הנקם היא רצתה להמליך אותך על עולמנו. אותי? אותך ואת הנסיך של חיים. אתה יודע הנסיך תמינו? אמך שלחה אותו לשחררך, שתעשו יחד את יחידות השלום שלנו. ותשלח את שליחיך כדי להפיל אותו לתאומות. שלחתי אליו את 3 שליחיי המהירים ביותר כדי להביא אותו אליי. ולא תנקום בו? הגיע הזמן איפה זה. הגיע הזמן ללמד אותך את חורתנו. הנה, שעת ספך עוד גזח, מאוסטטוס רוח המעקה. עטר אותו! אדוני, הוא שייך המעקה מורשע, ומה עושה דרכך? עטר אותו! פמינה! תמינו, הנסיך! איזה חוצפה. לכם שכבר ידי צווים במשפט בפני זרסטרו. הפריעו ביניהם. תמינו ופמינה לא הגיעה העת. מונוסטטוס שירת אותם כנאמנה, על כך תקבל את צרכך. זרסטרו, אדוני, עבדך מבקש דבר, כל רצוני לשרת אותך. אתה ואנשיך לא תהיו את העבדים שלי. אתם חופשיים. אני נותן לכם את החירות. חירות, חוק נפש, אני רוצה לצאת החופשי. אני רוצה לשרת אותך. מעתה לא אזדקק עוד לכוח של כפייה, אזיקים ושרשראות. תמינו ופמינה כאן לידי. הם ילמדו את דרכי הצדק שלנו. מרצונם ובקרוב או לעולם לא. הובילו את תמינו ופמינה לאיכה המבחן. סביר, שולח אותי החופשי, אני חופש, אני עוד יוצא. אני רוצה להיות, יש לך שבכן, רצוי כמוני. תשמר זאסטרו, מוסטטוס יודע דרכי הקם ושם, ואתה אעבוד את מלכת הלילה. המשרתים הנאמנים של איזיס ואוזיריס, עליכם להחליט את החלטה מן החשובות שקיבלתם במקום זה. תמינו, הנסיך, מצפה להחלטתכם בהיכל המבחן. יש לך את מלכת הלילה, מסורתו שנאת וארץ. נזר אחתו, כיצד
תבחר אותו להחריב את ביתנו ולהשיב את פרמינה. אתה רוצה שנקבל דרך עלינו? אכן, מה כוונתך על דרשנו? אם הצדק שלנו חזק ואם שוכן בתוכנו בתוך ההיכל, נלמדנו את דרכיו. האם יש בו אומץ? הוא אמיץ, האם הוא יודע את סוד ההלך? הוא יודע את סוד השתיקה, היש בו כוח סבל? הוא יודע לסבול. האם הוא יודע ללכת במשול צד של התנאים? ולא האמנתי את כל התאומות? בוא משם, תפסיק. הוא אדם, קודמי גיפיס ואודיריס יקבלו עכשיו את החלטתם. תמיד לא יוכנס בכל תורתך. אני מודה לכם. ללמוד? מה זה? אני? ללמוד?
החופש מתחיל. איזה מבחן הפעם? מבחן של אומץ. כבר אמרתי מבחן של אומץ. יש תעודה של פחדן מצטיין. צעירה? צעירה. יפה? יפה. מה שמה? בגנו. פפגנה. אפשר לראות? לראות כן, אך לא יכול לדבר אליה. למה כולם רוצים כל הזמן שישתוק? זה מבחן הראשון. ואם אדבר? תעריכו אותי? מודה, אני נשאר הבא. רגע, שמי. אולי בכל זאת אמרו לי יודעת. טוב, ניקח. תמינו, אתה במקום נורא זה? בוא איתנו, אל תאמין לפנים, תורתם שקר. המלכה חדרה על ההיכל, זרזתו לאבד, וגם אתה? דבר תמינו. דבר! האם אינך רוצה בפנינה? ענה, היא שלך. דבר, תמינו. דבר! אינך רוצה את כתר האבות של המלכה? דבר, הוא שלך! מדוע אתה בוגד במלכה? דבר, תמינו. דבר! דבר. פפגנו? זו בטח לא היא. היה מותר לדבר. בואי, שבי איזה זקנה, משעמם פה. בת כמה את? מה? בת כמה את? בת 18 ועוד 2 דקות. בת 18? אז דקות זה כבר לא חשוב. בת 18 ועוד 2 דקות. או, צעירונת חמודונת. יש לך בוודאי גם אהב צעיר. בוודאי. צעיר כמוך? 10 שנים בוגר. 10 שנים? זה בטח מהלב לוהט. מה שמו? פפגנו. איפה פפגנו הזה? יושב כאן מלאכי. מלאכי? אני האהוב שלך? כן מלאכי. מה שמך? פפגנה, אתה תהיה בעלי. לעולם לא. אני נשאר עבד. לא תרצה להיות בעלי? חבל. תבין, אתה רק מרשה לי לפגוש אותך. מדוע אתה מפנה את ראשך? מדוע אתה שותק? זה לא תמינו. אינך רוצה לדבר אליי? אינך רוצה להיות? דבר! מי גזרת ממני, תמינו? ענה לי, דבר אליי. עמוד אם לא תענה לי, תמינו! האם שכחת את ביתי תמינה? תמינו בגד בי ובך, והוא עבר לזרסקו. רק את אישה זו. קחי מעדי את הפדיון הזה. הוא נועד לזרסקו. ואת תפתחי בו את ליבו. לא. אף לא מילה נוספת. Zaraz pomija
איך אתה משתמש בפיגיון כאשר הולך בכיתה? תן לי למות, זרסטו. זה לא למוות, לחיים נבחר בי. אמרתי לך קשה במבחנים, רק שלנו. ותומך לצידו של תמינו בהיכל המרכזי, היכל התקווה. יש פה בשבילי איזה פפגנה? אף אחת? טוב, אני סופר עד 3, ואם אין אף אחת, אני אמות לכם. אתם תראו. 1, 2, 2.5. רבותיי, נערות, נשים, פיקוח נפש. תנו לי 3. עצור, פפגנו. שכחת את המתנה שלנו? הפעמונים, איך יכולתי לשכוח? עכשיו הבט פפגנו.
מתייצב מול מבחני המים והאש. הנה דרכו יצא בין איומי השאול, הוא את נפשו יוכל לגאול. הוא אז יתחיל האור להתהלך, וההיכלים בהם האור דולק. כוח אש אשר נובע, בליבו מבעבע, כגל המים גועשים, נשמתו הם סוחפים, שקע אל השתיקה בכוח אז תאיר בך. באומץ אל האש חטוא, צעד ואל תביט אחור, במים שקע אל המצולה, דע האומץ כאן איתך. קבל את האש כבת ביתך, המים ישקפו לך את דמותך. חבר את האש באח ביתך, והמים יזרמו תמיד לשולחנך. מוכן לסבול, מוכן לגאול, למען תסבול למען כולם. סבל ברכה תשבור שבור, תשבור אותו, תשבור אותו. הקשב ללחישת האש, לשון הגל המתנפץ, ודע את פשר מקורב אחד. סיימתם את המבחנים?